הבוקר היה לנו פה אירוע מבצעי כאן בגבול סיני, אירוע מבצעי קשה. צערי ודאבון ליבי, איבדנו שני לוחמים ולוחמת. אירוע מבצעי בגדוד ברדלס, אירוע שמתקיים בשעות הבוקר לאחר אירוע מבצעי אחר שקורה בלילה, בו הגדוד מסכל הברכה מאוד גדולה בהצלחה יחסית באותה גזרה, בצמידות לגזרה. האירוע מתחיל בהגעה של ממם לנקודה, באו מזהה שני לוחמים, הלוחם והלוחמת, ללא רוח חיים. ההתייחסות מאותו רגע ההתייחסות היא התייחסות לאירוע טרור. מיד מופעל סדר הפעולות בהתאם לפקל, יוצאות סריקות של כוחות למרחב, הכוח קורא, כל הסריקות קורות בפיקוד של המח"ט, של מפקד האוגדה ושל הכוחות הגדודיים כמובן. בהתקלות הראשונה יש שתי התקלויות. ההתקלות הראשונה, המגע הראשון עם המחבל, יש נפגע לכוחותינו שלצערי לאחר מכן נפטר מפצעיו. ומיד בהתקלות השנייה שקורית בעקב של האירוע הזה, מוביל המח"ט את הכוח והורג את המחבל. עד כאן אלה הפרטים המרכזיים. אני מאוד מאוד מבקש מכם קצת סבלנות. אני מניח שיש הרבה שאלות, בוודאי יש לכולנו הרבה שאלות כאן, קודם כל בתוך הכוחות הצבאיים. אנחנו בתחקיר עמוק בפיקוד הדרום ובאוגדת סיני, ואנחנו בתחקיר משותף ביחד עם המצרים על האירוע הזה מתחילתו ועד סופו, ובוודאי יש פה שאלות רבות. אני מבקש את הסבלנות על מנת לכבד את המשפחות ועל מנת לכבד את התחקיר, כדי שנבין את הפרטים, בוודאי נעדכן את המשפחות, ולאחר מכן בוודאי נעדכן אתכם.